שלום יוטיוברים, אז היום אני מתחיל סוף סוף את הערוץ שלי, מיסטר יאן משחק 1800 לא לשכוח, מישראל משחק, אני כסלנדרדר. טוב, אז מה שאנחנו היום נעשה זה קצת יהיה קשה, סתם צוחק, זה יהיה קל, אבל דבר ראשון, אופס, שכחתי עוד דבר, הנה, וגם תצטרכו. אז מה שאתם עושים זה מאוד קל. דבר ראשון, אתם צריכים איזשהו מקום, כמו בגודל כזה. אז מה שעושים בגודל הזה, אתם פשוט שוברים כאן כמה. זה בכלל לא הרבה זמן, אתם רואים? אז זה מה שאתם עושים. אתם לוקחים את המים ובסוף אתם פשוט מאשרים את כל זה. מתי שסיימתם ליישר את המים, אז מה שעכשיו אתם פשוט צריכים לשנות את זה, את הבלוקים האלה. זה פשוט רק הצדדים, בגלל שאם אחרים אז יהיו יותר בעיות. עכשיו מה שאתם עושים זה פשוט אתם סוגרים את כל זה בחול. רואים? אבל רק את הצדדים האחרונים ששברתם, אותם אתם חייבים לשים אותם בחול. עכשיו מה, אתם יודעים שהם גדלים, לא לוקח לזה הרבה זמן, אז אבל לפעמים אין לכם כוח לעשות את זה, נו באמת, כמה זמן. אז זה למה המצאתי את המכונה הזו. אז אתם יודעים שזה כזה גדל מהר. אז לדוגמה אני שם כאן את הכפתור, הוא מפעיל אותו ווואלה. אבל אין לכם כוח כזה כל פעם ללחוץ על כפתור כזה, כל מיני כפתורים, נכון? אז זה למה אתם יכולים בינתיים לשים ככה. אני כבר שכחתי את הכל, אני לא חדש במיינקראפט, פרשתי ממנו, אבל חזרתי כדי להכין סרטונים, ואני גם שמח עבורם. אבל משהו ששמתי לב שאסור לכם לעשות, מה שאמרתי לכם תעשו את זה, אז זה היה אסור. אני עשיתי את זה בכוונה, רק שתבינו, אל תעשו ככה. אתם יכולים פשוט לעקוב אחריי בכל רגע, ואתם עושים את זה, ואז אוי נו באמת, מה זה? אז אני פשוט אומר לכם, אל תעשו את זה, פשוט תסתכלו את כל הסרטון עד הסוף, ככה אז תבינו את כל ההדרכה שלי על זה. אבל אל תשכחו, אם עשיתם חור לא בכוונה, אז אתם חייבים לסגור אותו, כי הדברים שיפלו הם יכולים לא בכוונה ליפול למקום הלא נכון. אז דבר ראשון, שמעו, אסור לכם לשים את זה בנהר הכי קצה. האמת שאפשר, עכשיו אתם יודעים איך זה. אז כאן נשים את הלוחצן, הנה זה פשוט דוחף את זה ווואלה. אבל אין לכם נכון כוח בשביל לעשות את כל זה, אז ככה מכינים את המכונה שלי. דבר ראשון, אתם לא עושים ככה. הדבר הכי ראשון, אתם שמים בלוקים בכל מקום, אבל רק אחד אל תשכחו. ככה. ובצד השני, אם אתם שמים קקטוסים, אז זה קצת יהיה שונה. אתם שמים ככה, ככה,
ככה. ככה אתם שמים דרך הקקטוסים. ואז אתם פשוט שמים ככה, ככה וככה. וכן, ושכחתי עוד דבר כמו תמיד. את זה אתם כבר לא צריכים. אופס, הכפתור היה צריך. התכוונתי לזה. עכשיו ועכשיו פשוט תסגרו גם את זה אותו דבר. ככה. אז כל זה חייב להיות ככה. ולמה אני אמרתי לכם לעשות ככה? גם כן, אתם לא יכולים לעשות ככה. אז כדי שיעבוד זה, אתם תצטרכו סטיקי פיסטון. הסטיקי פיסטון הוא דבר מעולה שהוא יכול פשוט לדחוף את זה. אתם מכירים את ה-This is Sparta פעם, אז זה כאילו אותו דבר. אבל זה קצת יותר קשה, אז אני נשבע לכם. אז נעשה דוגמה של 2. ועוד דבר אתם צריכים את זה. זה יעזור לכם. ומה שעכשיו אתם עושים כאן, כדי להפעיל את כולם בבת אחת, אתם צריכים שיהיו מעליהם, לידיהם, מאחוריהם, 3 בלוקים ככה, רואים? עכשיו פשוט זה לא משנה, לכו למטה ככה, תשימו את כל זה ככה, ככה זה לא מפריד ביניהם, ואז פשוט תשימו, זה פשוט לפעמים את זה, ואז פשוט תשימו את זה ככה, תשימו כך, ואל תשימו את הרדסטון שם, אז פשוט לא יפעל הרפיטר. עכשיו בואו נעשה טסט על... רגע, בואו נשים כאן בלוק שיהיה לידו כפתור, והנה עכשיו פשוט נלחץ, והנה אתם רואים, זה מפעיל את כולם בבת אחת. והדרך של הקקטוסים זה קצת יותר שונה וקצת יותר מסובך, אז בגלל זה אתם תצטרכו עוד יותר עבודה לעשות. דבר ראשון, אתם שמים ככה מאחוריהם 2 בלוקים, אל תשכחו, 2 בלוקים, בלוק אחד מאחוריהם, פשוט תפעילו אותם. אבל יש רעיון יותר טוב מזה, כי זה די רעיון גרוע אם מישהו עושה ככה, כי אני פשוט בודק אתכם, כי אני יודע שאולי תעשו איזושהי טעות אם אתם עוקבים אחריי, אז אני פשוט אעשה גם טעויות איתכם. אל תעשו בחיים ככה, פשוט תסגרו ביניהם, תעברו אותם כמו שביל. אני שוב. אבל כאן אתם שמים ככה, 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 וואלה. אבל כאן, איפה שהקקטוסים אתם שמים, לדוגמה, אני שם את הקקטוס, וכדי לקחת את זה קלי קלות, פשוט יורדים למטה לנהר, והנה, בשבילכם המכונה שיכולה פשוט להוציא לכם באותו הזמן את שני הדברים. תראו, ראיתם? וככה זה, אתם לא תצטרכו לשים או משהו כזה, אבל הקקטוסים זה קצת יהיה בעיה, אז בגלל שזה קורה, אז אתם תצטרכו לעשות את זה ככה. זה קצת מעצבן, אבל מה לעשות? ככה זה החיים. אתם לוקחים את זה ככה. החלק של הקקטוס לא שווה לסגור, ככה פשוט מפעילים ווואלה. לא כזה קשה, קל מאוד, וככה אתם מכינים לכם מוציא אוטומטי של שוגר קיין וקקטוסים. תודה רבה, ואל תשכחו לעשות סאב, לייק ופייבורט לוידאו הזה, או אפילו לי. רק עכשיו מתחיל את כל הסרטונים. משחקי, אני עומד לעזור לכם במשחקים בכל מיני דברים, כל מיני כיפים דברים, אז בבקשה תעשו סאב, לייק, פייבורט, ותודה רבה, ולהתראות.